פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן, שנת תשע"ח. השבת הזאת היא הראשונה מתוך שיבה דנחמתה. והשבת אנחנו נקרא את ההפטרה, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. ידוע לכולם שהנביא ישעיהו בהפטרות הנחמה שלו כופל את ההפטרות של הנחמה במילים כפולות. מצאנו נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, אורי אורי התעוררי התעוררי, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, סוס אסיס בהשם תגל נפשי. אתה מוצא שהפטרות הנחמה כופלים את עצמם. וחז"ל במדרש שואלים, ילקוט שמעוני, שואלים חז"ל, למה הפטרות הנחמה כופלים את עצמם? נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. אומרים חז"ל, רבי אומר, לפי שעם ישראל חטאו בכפליים, שנאמר חטא חטאה ירושלים, לקו בכפליים, גם העונש שהם קיבלו היה עונש כפול, כמו שבר על שבר, בכות תבכה, עיני עיני יורדה מים. אז כמו שהם חטאו בכפליים וקיבלו עונש כפול, אותו דבר גם קיבלו נחמה כפולה. אז חטאו בכפליים, לקו בכפליים, וגם אותו דבר מתנחמים בכפליים. כמובן שהמדרש הזה מחייב ביור מתחילתו ועד סופו. אנחנו כרגע לא יודעים לפענח את כל המדרש. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת, מה פירוש הדבר חטאו בכפליים? אם האדם חטא בחטא אחד וחזר על הפעם נוספת, זה לא נקרא חטאו בכפליים. זה נקרא שהוא חטא פעמיים. הוא עשה חטא אחד, ושהוא גמר לחטוא, חטא פעם נוספת, אז זה לא חטא בכפליים. זה חטא שהוא חטא אותו פעמיים. אז מה אומר לנו הנביא? חטא חטאה ירושלים. חטאו בכפליים. ואחרי זה לקו בכפליים. עיני עיני יורדה מים. אתה רואה שגם קיבלו פעמיים את זה. ומתנחמים בכפליים, נחמו נחמו עמי. אז יש כמה וכמה מבארים, כל אחד ואחד בדרכו ובסגנונו שלו. אנחנו לא הולכים עכשיו להסביר, יש בספר מעדני שמואל בהפטרות ועוד כהנה וכהנה ספרים שרבותינו דנים מה פשר דבר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת אליה התעוררתי בתשעה באב, ובעזרת השם ממנה להגיע ליסוד גדול בעבודת השם. בספר נפש החיים לרבי חיים מוולוז'ין בשער א' בפרק ג' מדבר רבי חיים מוולוז'ין על הכוח של האדם. כמה כוחות הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, עד כדי כך שהוא נתן לו כוחות אלוקיים. כי בצלם אלוקים עשה את האדם, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים, ויות והוא נתן לו כוחות כאלה שהם בצלם אלוקים, פירוש הדבר שהוא השליט את רצונו יתברך על האדם, שיהיה האדם פותח וסוגר שכמה אלפי ריבות כוחות ועולמות על פי כל פרטי סדרי הנהגותיו בכל ענייניו בכל עת ורגע ממש. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן כוחות באדם שיכול לבנות. אדם יכול לבנות עולמות, אדם יכול לבנות ערים, אדם יכול לבנות מוסדות, אדם יכול להקים, אדם יכול, יש לו כוחות עצומים. בני אדם, תסתכלו מה בן אדם זה הקים, מה בן אדם פלוני הקים, תראו, זה הקים מוסדות, זה הקים ישיבות, זה הקים ארגוני חסד. אתה רואה בן אדם, מקימים אימפריות, אימפריות שבא מתוצאות כאלה, ואתה שואל מאיפה הכוחות האלה? אומר לנו רבי חיים מוולוז'ין, זה מהפסוק, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כוח, והכוח שלו הוא יכול לפעול ולעשות כביכול מהכוח של האלוקות שנמצא בתוכו. ממשיך רבי חיים מוולוז'ין ואומר שאדם צריך לדעת שכל פעולה שהוא עושה וכל פעולה שאדם פועל בעצמו, הוא בונה עולמות או מחריב אותם.
זאת אומרת שכל דיבור שלו וכל מחשבה שלו וכל פעולה שלו יכולה לבנות ויכולה להחריב. הוא מביא על זה מדרש שמופיע באיכה רבתי בפסוק וילכו בלו כוח, מדרש שאמר רבי עקיבא, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום מוסיפים כוח בפמליה של מעלה, בזמן שעם ישראל עושה רצונו של מקום הם נותנים כוח בגבורה בפמליה של מעלה, כמו שנאמר בתהילים מזמור סמך, באלוקים נעשה חיל. ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, כביכול מתישים כוח גדול של מעלה. שעם ישראל לא עושה רצונו של מקום, הם מכחישים את הכוח של מעלה. כמו שנאמר, ספר דברים, פרק ל"ב, פסוק י"ח, צור ילדך תשי. ממשיך הספר נפש החיים, וכן כתב בזוהר, אני מקריא קטע מהזוהר, דהקד ישראל עבדין עובדין דלא קשרן, כשעם ישראל עושים מעשים, רחמנא ליצלן, מעשים לא טובים, שלא כשרים, מה הם עושים? כביכול מתישין חילה דקודשו בריחו, הם מתישים את הכוח של הקדוש ברוך הוא. וכאשר וכד עבדין עובדן דקשרן, כאשר עם ישראל עושה מעשים כשרים, יהבין תוקפה וחילה לקודשו בריחו, הם נותנים כוח לפמליה של מעלה. ועל זה נאמר, זה הפסוק שכתוב, נו עוז לאלוקים. נו עוז לאלוקים, במה? בעובדן דקשרן. במה אתה נותן כוח לקדוש ברוך הוא? במעשים הקשרים שאתה עושה. ולכן אמר, אומר הספר נפש החיים, באלוקים נעשה חיים, שפירושו בא לקוחות כולם. אנחנו נותנים על ידי המעשים שלנו, אנחנו נותנים כוח לפמליה של מעלה. ממשיך הספר נפש החיים, אנחנו כבר מתחילים להתכונן לאלול, שנבין מה אנחנו עושים בעוונות שלנו, מה אנחנו עושים במצוות שלנו. וזאת תורת האדם. כל איש ישראל, אל יאמר בליבו חס וחלילה, כי מה אני ומה כוחי לפעול במעשיי השפלים שום עניין בעולם. תגיד לי, מה אני מסוגל לעשות? אפשר לחשוב, אני האדם הקטן הזה, עושה עולמות, נותן כוח למעלה, נותן כוח לקדוש ברוך הוא, אני מחליש פמליה של מעלה. איך זה מסתדר? תנו עוז לאלוקים בזה שאנחנו נותנים כוח לקדוש ברוך הוא. אבל יבין וידע, כותב הספר נפש החיים, ויקבע במחשבות ליבו שכל מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו בכל עת ובכל רגע לא יתעבידו חס וחלילה. כל מעשה שבן אדם עושה, כל תזוזה שבן אדם עושה, ביד, ברגל, בעין, במחשבה, בפה, כל דבר, שום דבר לא נאבד. הכל נרשם והכל פועל והכל משפיע. ומה רבו מעשיו ומאוד גדלו ורמו, שכל אחת עולה כפי שורשה לפעול פעולתה בגובי מרומים, בעולמות וצחצחות האורות העליונים. פירוש הדבר, כל פעולה שאדם עושה משפיע בעולמות העליונים. וקרוב לומר, כותב נפש החיים, להסביר עם זה את המשנה באבות. המשנה באבות נמצאת בפרק ב' משנה א', דע מה למעלה ממך. מה זה דע מה למעלה ממך? רצה לומר, כי גם אם אינך רואה בעיניך העניינים הנוראים הנעשים ממעשיך, אבל תדע נאמנה, כי כל מה שנעשה בעולמות העליונים, גובהי גבהים, הכל ממך הוא. כל פעולה שאתה עושה למעלה משפיעה, ועם זה יורד למטה. הכל ממך, על פי מעשיך לענותים, על פיהם יצאו ועל פיהם יבואו. פירוש הדבר, שהמעשים שלך זה לא מעשים שאתה אומר, אני עשיתי בחדר שלי, אני גר ברחוב פלוני, בקומה פלוני, ואני יושב בחדר שלי ועובר עבירה. לא, העבירה שלך משפיעה בעולמות העליונים. אנחנו כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת ברכות, שאדם שאוכל דבר בלי ברכה, אומרת הגמרא, כאילו גזל את הקדוש ברוך הוא וגזל את כנסת ישראל. במה הוא גזל מכנסת ישראל? כיוון שעל ידי הברכה הוא מוריד שפע לעולם. אם אתה לא מברך, אז מה אתה עושה? אתה עוצר את השפע של העולם. פירוש דבר שהפעולה שלך, אל תגיד, אני בבית שלי לקחתי כוס, שתיתי מים בלי ברכה. מה אני לא, מה בעולמות העליונים? אני עברתי עבירה, גזלתי מהקדוש ברוך הוא, כי הוא מרשה לי לשתות רק עם ברכה. בסדר גמור, מה ההשפעה שלי בעולמות העליונים? אומר נפש החיים, אתה צריך לדעת שכל פעולה שלך משפיעה בעולמות העליונים. אני אולי אביא לזה דוגמה יפה.
יש בן אדם שעושה שיפוץ, ברוך השם עושה שיפוץ קטן, וחצה, עושה עכשיו באמצע בנייה, הוא נתקע, חסר לו רלץ, חסר לו חתיכת ברזל באורך של מטר. איפה הוא יבוא עכשיו, 11 בלילה, איפה הוא יבוא לרלצים באחד מטר, הום סנטר סגור, המסגרייה סגורה, מה הוא עושה? הוא אומר, פשוט מאוד, לא רחוק מפה יש תחנת רכבת, יש שם כמה מאות קילומטרים של רלצים. הוא לוקח סנטימטר, מודד מטר, מסמן עם עיפרון מצד לקד, לוקח דיסק, עושה ניו, ניו חותר בשני צדדים, לוקח את המטר ושם אותו בסוכה שלו, והכל בסדר גמור, בסוכה, אני יודע, במרפסת שהוא מוציא. מבסוט בו חושב, אמן, תשמע, השארתי 280 קילומטר, כולו לקחתי מטר, עכשיו נהיה 279, לא בלביק דיל גדול. נו, בבוקר הוא פותח את החדשות, הוא שומע שהרכבת שיצא ממודיעין לכיוון חיפה, ירדה מהפסים, יש 60 הרוגים ו-30 פצועים. מעניין, מה זה הקטר הזה מטומטם, הוא לא יודע לנסוע, מה קרה לו? הוא סתה מהמסילה, מה איך יכול לשתות מהמסילה? נרדם בטח המשוגע הזה. איך ירד מהמסילה? בסוף התברר שהוא בכלל לא נרדם. הוא לקח את הסיבוב, אבל היה חסר שם מטר. היה חסר מטר, הקטר פנה ימין, ירד מהמסילה, אומר, מי השם? אומר, אתה השם, למה לקחת מטר? אומר, אני השם, מה אתה רוצה? לקחתי מטר. כמה עולה מטר? 60 שקל, תוציא חשבונית, 60 פלוס מע"מ, וסגור העניין. אני הפלתי רכבות, מה אתה מבט את המוח? אני לא עשיתי שום דבר. מה עשיתי בזה? הוא לקחתי רל של מטר. מנכון, לקחת של מטר, אבל מה זה עשה? הוריד את כל הקטר, הוריד את הקטר, הוריד את הקרונות, התהפכו, זה התוצאה. אומר הבן אדם, מה אתה רוצה? אני עשיתי מה שנקרא בקטנה. אתה הולך, שם עליי תיק של רכבת נפלה, אומר, לא, מה אני עשיתי? גנבתי כל מטר. ראיתי פעם באחד המקומות, זה רעיון מאוד, בנוי על אותו רעיון. היה בן אדם אחד, חיפש אום. אתם יודעים מה זה אום? חיפש אום כזה של בורג. אבל אום גדול, לא קטן, חיפש, קיצור, הלך, חיפש פה, חיפש שם, לא מצא. אמצע הלילה הוא צריך אום לסגור משהו, הוא לא מוצא, עולה לגג, חשב אולי נשאר משהו, איזה דוד שמש, שם יכול להיות איזה ב... מחפש ימינה, שמאלה, משתובב על הגב עם פנס, פתאום הוא רואה אום, נראה לו שזה די מתאים, אבל האום הזה לא היה משוחרר, היה מחובר לאיזה בורג. אז הוא אומר, מה, בורג על הגג, ככה אום ככה שוכב עם בורג, זה בטח נשאר מהבנאים של פעם, שלא היה להם צד, שמו ברזל, מצאו ברזל, דחפו אותו שם. לוקח מפתח שוודי, פותח את האום, מוציא אותו ביד, בודק שהקוטר מתאים, לא אומר, בדיוק זה מה שהוא צריך. יופי, הולך, קובע את זה איפה שהוא צריך, מחזק את זה, יורד הביתה, יושב בבית, אחרי איזה 10 דקות, שומע אצל השכנים פיצוץ, פח! משהו התפוצץ, כולם הצילו, כולם רצים מאחור לחור. מה קרה? היה להם בסלון נברשת ענקית. נברשת ענקית, כולה עשויה מזהב במפורט יוסף, עם קריסטלים, נפל להם מלמעלה, עומד בו חשם 15 שנה, לא נפל, פתאום נפל, איך נפל? פשוט הוא שחרר את האום שהחזיק את זה, הכניסו כזה נברשת דוך עם דוך עד התקרה למעלה, סגרו אותו עם אום, שמו מסביב גבס, שהכל יעבוד, שמו מסביב זפת, שלא יטפטף מים, והכל היה סגור, אבל הוא רצה אום, הוא אומר, אני אבטא הכל, מה עשיתי? אתה, אני שבר לך נברשת? לא נגעת לך בנברשת, מה אתה רוצה? לקחתי את האום. הוא אומר לנו, נפש החיים אותו דבר כאן. תדע לך, אתה אומר, אני לא עשיתי כלום, רק לא ברחתי. לא ברחת, לא הורדת את השפע. עשית מעשה כזה, גרמת למשפחה הזאת מצוקה. לא עשית ככה, גרמת לשני חולי. פירוש הדבר, במעשים שלך אתה לא יכול להגיד אני לבד. כמו שמביא לנו, מביאים לנו רבותינו בעלי המוסר, מה שכתוב במדרש. משל לאדם שהפליג בספינה, ואחד החליט לעשות חור בספינה, אומר, מה רע? הוא לא רוצה חור גדול, מה שנקרא בקטנה. הוא בא לו שיהיה לו מזרקה בתוך החדר, ככה שפריץ מלמטה יצא לו קצת, מה רע מזרקה בתוך החדר, מה צריך לנסוע לכיכר מלכי העירייה, הוא יכול לעשות את זה אצלו בספינה, להרגיש שהוא נמצא בחופש בתוך הספינה, אמור תגיד אתה בסדר? עוד מעט הספינה תטבע, לא הבנתי אומר, מה מזרקה שלי הספינה תטבע, זה חדר שלי, אני רוצה מה בא לי, אני עושה מה אני רוצה, אומר תדע לך, שמה שאתה עושה בחדר שלך, אתה מטביע את כל הספינה, אותו דבר אומר לנו נפש החיים, שבן אדם עושה מעשה שלא יאמר, אני מה אני גר בחדר אטום, הכל בסדר גמור. איך אמר לי השבוע מישהו? אמר לי בדרך צחות, הוא אומר, נשרפים בדרום, נשרפים שדות ובתים ונשרפים שמה. מה? עפיפונים. הוא אומר, מה זה עפיפונים? מה אתה מאשים אותי בעפיפונים? אז אחד אמר לי, מהאייפון שלך, אף העפיפון שמה, מהעפיפונים שלך, עפים העפיפונים שמה, כל אחד עם האייפון שלו, הוא מעיף את העפיפונים. יבואו יאשים אותך, אני
מהאייפון שלי, מהאפיפון שלך? אומר, כן, מהאייפון שלך לאפיפון ההוא. זה אותו דבר, אתה לא עשית כלום, אתה רק עם האייפון שלך, עשית אפיפון שם, זה הכל בסדר גמור, רק תדע לך שכל פעולה שלך משפיעה בעולמות העליונים. זה מה שכתוב כאן. ובאמת, כותב רבי חיים מוולוז'ין, ובזה סיימנו את הדברים שלו. כי האיש החכם ויבן את זאת לעמיתו, אדם שיכניס את זה טוב טוב לראש, שפעולה שלו פועלת בעולמות העליונים, ליבו יחיל בקרבו בחילו ורעדה. אדם ייכנס לחרדה, בשומו על ליבו על מעשיו אשר לא טובים, עד אחד הם המגיעים לקלקל ולהרוס בחטא קל, חס ושלום. אם אתה תבין שהמעשה שלך הוא לא מעשה פה נקודתי, אלא משפיע בעולמות העליונים, אתה תיכנס לחרדה. אתה תבין שהעבירה שלך עכשיו יכולה להרוס למשפחה בריאות. המעשה שלך יכול להפריע לשני פרנסה. המעשה שלך יכול לפרום שהלד ההוא שנשר מהישיבה. אני נשרתי אותו מהישיבה? כן, במעשה שלך. אם אתה היית לומד יותר, אם אתה היית מתפלל יותר טוב, אם אתה היית מכוון יותר טוב, אז היית מונע. רחמנא ליצלן, הילד הזה ליפול, אז זה קשור אליך. כותב כאן הרמוח חיים נפש החיים באובס, בסליחה בנפש החיים בפרק ד', הוא אומר כך, וכאשר אדם יכניס את זה במחשבה שלו, הוא ידע שהאדם בחטא שלו מחריב הרבה יותר ממה שהחריבו נבוכדנצר בטיטוס. אדם במעשה שלו מחריב יותר ממה שנבוכדנצר החריב בית ראשון וטיטוס בית שני. אני במעשה שלי פועל יותר מנבוכדנצר, הוא הרס את בית המקדש, מה אתה מאשים אותי, אני חרבתי את בית המקדש? אומר הנפש החיים, כן, כי נבוכדנצר וטיטוס לא עשו במעשיהם שום פגם וקלקול למעלה. נבוכדנצר וטיטוס החריבו את בית מקדש של מטה, כי לא להם חלק ושורש בעולמות העליונים שיכולים לנגוע שם במעשיהם. נבוכדנצר וטיטוס יכולים להחריב בית מקדש של מטה, זה מה שהם יכולים להחריב, אין להם שום קשר לעולמות העליונים. רק שבחטאינו נתמעט וטש כביכול כוח גבורה של מעלה. אנחנו על ידי העבירות שלנו אמרנו, ברגע שאנחנו חוטאים זה מחליש את הכוח שפמליה של מעלה, מחליש כוח, תנו עוז לאלוקים, עדי המצוות שלנו נותנים כוחות למעלה. ולכן באותו רגע שאנחנו חטאנו, את מקדש השם תימו כביכול במקדש העליון, וברגע שתימו במקדש העליון, על ידי כך ניתן כוח לנבוכדנצר וטיטוס להחריב במקדש של מטה, המכוון כנגד מקדש של מעלה. אומר לנו נפש החיים, תדע לך, אם אתה רואה שטיטוס ונבוכדנצר החריבו בית מקדש של מטה, פירוש הדבר שקודם כל למעלה נחרב בית המקדש, ויות ולמעלה נחרב בית המקדש, יצא בת קול ואמרה לו, מה? קמחה תכינה תחנת, אתה תוכן קמח תחון, בית שרוף שרפת. אז זה לא היה בית שרוף, הבית עמד מאוד יפה, מה שרוף? אם למעלה אתם החרבתם את בית המקדש על ידי העבירות שלכם, אם למעלה החרבתם את בית המקדש, מה התוצאה? התוצאה שלמטה נשרף בית המקדש. וזהו שנאמר, הרי כי אבונותינו החריבו נווה למעלה, עולמות עליונים הקדושים, והם החריבו רק נווה למטה. וזהו שהתפלל דוד המלך עליו השלום, יוודא כמביא למעלה בסבך עץ קרדומות, תהילים עין ד', ביקש שיחשב לו כאילו למעלה, בשמי מרומים הרס, אבל באמת לא נגעו שם מאסף כלל. עד כאן הדברים, נפש החיים, שערה לפרק ג' ד'. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על רעיון נפלא. על ספר נפש החיים יש ביור שנקרא הוא בחרת בחיים. בספר הוא בחרת בחיים הוא שואל שאלה מאוד יפה. ממתי הפעולות של אומות העולם לא משפיעות בפמליה של מעלה? מתי חל השינוי? אם אתה אומר בצלם אלוקים ברא את האדם, אם בצלם אלוקים ברא את האדם, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לכל בן אדם, הוא נתן לו כוח לברוא עולמות, עד מתי קרה כדבר הזה שהפעולות שלהם מחלישים פמליה של מעלה? למה שיחליף פמליה של מעלה? למה גוי שעושה מעשה לא פוגע בפמליה של מעלה? למה גוי שעושה מעשה טוב לא נותן כוח לפמליה של מעלה? איפה נקודת השבירה, מאיפה זה קרה שרק יהודי נותן כוח לפמליה של מעלה ורק יהודי מחליש כוח של פמליה של מעלה? למה זה לא אצל אומות העולם? כך שואל הספר ובחרת בחיים. הוא עונה תשובה נפלאה, ואני אביא את המקור לתשובה הנפלאה הזאת. המקור נמצא בספר חסד לאברהם, של הסבא של החידה, רבי אברהם אזולאי, בספר שלו, אבל כדי להבין על מה הוא מדבר, צריכים להקדים הקדמה קצרה בסייעתא דשמיא. אנחנו, בעזרת השם, בקרוב נגיע לפרשת נוח,
אוטוטוט אנחנו כבר מגיעים לחודש תשרי, ובחודש תשרי אנחנו נקרא את פרשת נוח או תחילת חודש חשוון. שם מדברת התורה על דור הפלגה. דור הפלגה החליטו למרוד בקדוש ברוך הוא. מה זה למרוד בקדוש ברוך הוא? אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. מה זה שפה אחת? כל העולם דיבר לשון הקודש, כולם שפה אחת, האלה הם לשון הקודש. מה זה ודברים אחדים? אם אתה אומר שכולם היה שפה אחת, מה זה ודברים אחדים? אומרים חז"ל במדרש, אמר רבי יוחנן, שאמרו דברים כנגד היחדים. פירוש דבר, דברים אחדים, מה פירוש הדבר? דברים חדים, דברים נוקבים. כנגד מי? כנגד היחידים. מי זה היחידים? הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, וכנגד אברהם אבינו שנאמר אחד היה אברהם. אז על מה הם יצאו להילחם? על הקדוש ברוך הוא שהוא אחד, ועל אברהם אבינו שייצג את הקדוש ברוך הוא והפיץ את דבר השם בעולם. אז מה הם היו? כולם היו שפה אחת ודברים אחדים, כולם יצאו למלחמה כנגד הקדוש ברוך הוא. מה הם אמרו? אומרים חז"ל במדרש, אמרו אברהם זה פרידה קרה הוא ואינו מוליד, ועל השם אלוקנו אמרו, לא כל אימנו לבור לו את העליונים וניתן לנו את התחתונים, אלא בוא נעשה מגדל ונעשה עבודת כוכבים בראשו וניתן חרב בידה ותהיה נראית כאילו עושה עמו מלחמה. הם רצו לבנות מגדל שמגיע עד השמיים, ולמעלה ישימו פסל שיהיה נראה לו חרב כאילו מנהל מלחמה במרום. רבותיי, כל אחד קורא את הדברים האלה, שואל את עצמו שאלה, תגיד, הם בסדר? הם בסדר? מה הבית הכי גדול שאתה יכול היום בשנת 2018? מה הבית הכי גדול שבנו עד היום? נמצא נראה לי או בבחריין או בשמה, בדובאי. כמה הגודל שלו? 116 קומות בסייעתא דשמיא. נו, אז מה, רצו לבנות מגדל מגיע עד השמיים. עם כל הטכניקה שיש היום וכל מה שיש היום, זה מה שהם הצליחו לעשות, להגיע לשמיים. דברים שאתה לא יכול להבין מה הם רוצים. ואומרת התורה, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. התוכנית שלהם עמדה לצאת לפועל. מה הם רוצים? אומרת התורה, ויאמרו איש אל רעהו, הבה נלבנה לבני ונשרפה לשריפה, ותהי להם הלבנה לאבן והחמר היה להם לחומר. הם לא רוצים להשתמש באבנים שיש בהרים, ככה צריכים להביא קונגו ולשבור. לא, הם לא רוצים להשתמש, הם לבד מייצרים חברת בלוקים, איתונג, הם הולכים ועושים בלוקים, בסדר גמור. ומה הם רוצים? ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל, וראשו מגיע השמיימה, ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ. כותב האלשיך הקדוש, כותב הספר חסד לאברהם, הם רצו דבר אחד, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, ואם הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, יש לו כוחות. ואומר לנו נפש החיים שהאדם בכוח שלו נותן כוח לפמליה של מעלה ומחליש פמליה של מעלה. תנו האדם עושה מעשים טובים, אומר הזוהר, נותן כוח לפמליה של מעלה. תנו עוז לאלוקים. אם חס וחלילה עושה מעשים לא טובים, אז מה הוא עושה? מחליש פמליה של מעלה. בא נמרוד, שהוא לא היה חוטא להכעיס, הוא לא היה, סליחה, היה כופר לתיאבון, היה מומר להכעיס. מה אומר? נקרא נמרוד, לא זה השם שלו, נמרוד זה שם שהוא קיבל על שם הפעולות שלו. יודע את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו, הוא יודע שיש אלוקים, והוא יודע שהאלוקים ציווה על שבע מצוות בני נוח, הוא יודע שהיה מבול שהקדוש ברוך הוא הציף את כל העולם, והוא יודע שנוח ובניו יצאו מהמבול, והם ידעו שהקדוש ברוך הוא שם תיבה ובנה את התיבה עם אותם שמונה אנשים, והשמונה אנשים האלה הוקם עולם חדש. ויודעים שיש שבע מצוות בני נוח, ויש מצווה של עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים וברכת השם וגזל ודינים ועבר מן החי, הוא יודע הכל, הכל הוא יודע. והוא אומר, אני לא רוצה לעשות את זה. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה למרוד בכל השבע מצוות בני נוח. אנחנו הולכים עכשיו למרוד בהכל. ומה נרוויח אם נמרוד בהכל? נחליש את הכוח של פמליה של מעלה, אז נבנה עיר שמגיע עד השמיים. ומה המטרה של העיר הזו שמגיעה עד השמיים? אנחנו נבנה עיר שכל כולה תומה. מה הם רוצים לבנות? כותב האלשיך הקדוש, הם רוצים לבנות עיר דוגמת ירושלים ובניין דוגמת בית המקדש. ובית המקדש, מה מגיע מבית המקדש? יורד כל השפע, זה שער השמיים, משם יורד כל השפע.
אנחנו נלך למקום שהוא נקרא בבל, והמקום הזה שנקרא בבל הוא מקום נמוך, שם אנחנו נקים מגדל, ומה נעשה במגדל הזה? במגדל הזה נעשה פעולות שכל כולם היו מרידה בקדוש ברוך הוא, זה מה שהם רוצים, למרוד בקדוש ברוך הוא, זו המטרה שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך שאם הם היו עושים את המעשים האלה, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. התוכנית הזאת אתה יוצאת לפועל. שמה? שיש להם כוח למרוד בפמליה של מעלה. אם רדו כולם בפמליה של מעלה, הם מחלישים את הכוח של פמליה של מעלה. אין תנועות זה אלוקים. אם אין תנועות זה אלוקים, אז מה קורה? כביכול נלחמים בקדוש ברוך הוא, בונים מגדל של תומה עד השמיים, שמים חרב כביכול להילחם בו. איך אפשר להילחם בו? אם הוא ציווה אותך על שבע מצוות בני נוח, ונאמר תנו עוז לאלוקים, בזה שאתה מקיים את המצוות אתה נותן כוח לפמליה של מעלה, אמרו אותם נמרוד, לא, אנחנו נבנה עיר, ונבנה מגדל, ובמגדל הזה כולם ימרדו, זה יהיה מרכז התומעה של העולם, ונוריד את כוחות התומעה לעולם, אנטי המושג של תנו עוז לאלוקים, זו הייתה המטרה שלהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרים חזל, בפרקי דרב לזר, פרק חב ד', אומרים חזל, קרא הקדוש ברוך הוא ל-70 מלאכים הסובבים את כיסא מלכותו. לקח 70 מלאכים שהם סובבים לכיסא ואמר להם, רבותיי, אני הולך עכשיו לחלק את העולם ל-70 לשונות. 70 לשונות זה 70 אומות. כל מלאך יקבל אומה. אתם רוצים דוגמאות? מלאך א' מקבל אמריקה, מלאך ב' בולגריה, ג' גרמניה, ד' דנמרק, נותן לכל מלאך את התפקיד שלו, ואמר, זה המלאך ממונה על זה, כל אחד. עם ישראל, מה? שמה? אומות העולם יש להם 7 מצוות בני נוח, אבל הם לא יכולים להחליש פמליה של מעלה יותר. למה? יכול לבחור, אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות. אם תעשה, תקבל את השכר שלך בעולם הבא של אומות העולם, אבל יותר את הכוח הזה שבמצווה שלך יש לך עבירה רק כאן למטה, אתה לא יכול לפגוע בעבירה שלך פמליה של מעלה. כוחות המצווה וחוסר המצווה שלך פוגעים מקסימום כאן למטה, בך עצמך מקסימום בשר שלך, דברי החסד לאברהם. בפמליה של מעלה אין לך יותר מגע. אין לך מגע. איך על ידי זה? אין יותר שפה של לשון הקודש, כל אחד מדבר בשפה שלו, כל אחד נפל לחלק שלו, והקדוש ברוך הוא נפל בחלקו עם ישראל, שנאמר באנחל אליול גויים, באפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים, למספר בני ישראל, 70 אומות. מה נפל בגורלו של הקדוש ברוך הוא? כנסת ישראל. איפה נפל? כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. אמר הקדוש ברוך הוא, חבל וגורל שנפל עליי רצתה נפשי, שנאמר תהילים תזיין, חבלים נפלו לי בנעימים. מה שאני רציתי, עם ישראל, זה נפל בחלק שלי. אם ככה רבותיי, נוכל עכשיו לראות שהקדוש ברוך הוא פיזר את 70 האומות, נתן לכל אומה את המלאך שלה, וכל אומה מתוקשרת דרך המלאך. היחידים שתחת הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. עד כאן הקדמה לספר חסד אברהם. בא ספר חסד אברהם, מעיין ראשון, נהר יוד. כותב הספר הזה דבר נפלא. מעתה הקדוש ברוך הוא המלך על כל העולם כולו, אבל השפעת אנשים על פמליה של מעלה זה רק אברהם אבינו, אברהם וזרו. עם ישראל בחטאים שלהם, חוטאים בעצמם, בגוף שלהם, ופוגמים בפמליה של מעלה. עם ישראל מקיימים מצוות, הם עצמם מתקדשים, ונותנים כוח לפמליה של מעלה. אך ורק עם ישראל. אין לאומות העולם מה לחפש יותר בפמליה של מעלה. אם ככה אומר הספר חסד לאברהם, תוכל להבין טוב מאוד, שברגע שהקדוש ברוך הוא ראה שזה הכוונה שלהם למרוד בקדוש ברוך הוא, מה הם עשו? הוא פיזר אותם, ופיזר אותם, אמר רבותיי, מכאן ואילך אין יותר כוחות שאומות העולם פוגעים בפמליה של מעלה. אלה הדברים של הסבא של אחידו. בא הנכד שלו, רבי דוד אזולאי, במגילת איכה שקראנו בתשעה באב. חטא חטאה ירושלים. מה זה חטא חטאה ירושלים? וכתב מורי זקני החסד לאברהם, דמידור הפלגה ואילך, כשחוטאים אומות העולם, אינם פוגמים כי אם בשר שלהם. אומות העולם עכשיו אם הם חוטאים, מקסימום פוגעים בשר הממונה שלהם. הם לא פוגעים בתנוע עוז לאלוקים. הם לא מחלישים או נותנים כוח לפמליה של מעלה. אבל ישראל, בכל מעשה שלהם, למוטב או לטוב, מה הם עושים? או נותנים כוח לפמליה של מעלה, או מכחישים פמליה של מעלה. אומר לנו הנביא, חטא חטאה ירושלים, באותו חטא שאתה חטאת, לא שחטאת פעמיים. עברת חטא פה,
פגעת איפה? בירושלים של מעלה. חטא שחטאת פה פוגם בירושלים של מעלה. שאלנו איך יכול להיות חטוא בכפליים? אין חטא בכפליים. אם גנבת פעמיים, זה פעמיים, זה לא בכפליים. אומר לנו הספר חידה, לאור הדברים שאומר הסבא שלי, שהחל מדור הפלגה נמחק השפעת אומות העולם למעלה, אומר הנביא, חטא חטא רק ירושלים, רק יהודים, ברגע שהם חוטאים כאן, הם פוגמים בפמליה של מעלה. ולכן מה שנגמר, חטאו בכפליים. החטא שלהם היה כפול, כאן אתה עובר את העבירה, אתה לא מברך שהכל נהיה מדברו, והפגם שלך פוגע בצינורות השפע, שלא יורד שפע לעולם כולו, אתה הורדת בסך הכל מטר אחד של ברזל מהמסילה, והורדת את כל הרכבת, נכון, אתה, זה רק אתה יכול לעשות את זה, גוי שעובר עבירה, זה עבירה שעובר לעצמו, עבר על עבר מן החי, עבר על גזל, עבר על דינים, כל מה שהוא עשה זה עבירה לעצמו, הוא כבר לא משפיע בפמליה של מעלה, אין יותר, אומרת התורה, בהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם, הוא יפריד אותם מהכוח שבפמליה של מעלה. עד כאן ההקדמה, עכשיו אפשר להתחיל לבאר דבר. רבותיי, בתשעה באב בשעת המנחה, שכבר קיווינו אוטוטו שאנחנו נזכה לשמוע קול שופרו של משיח, בייחוד השנה שזה היה ביוד, אמרנו, אוה, גם לשיטס רבי יוחנן, שאמר שהוא היה באותו דור, היה דוחה איזה ליוד באב, כי אז נשרף בית המקדש, קיווינו השנה יותר מתמיד, שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו 1950 שנה, ולא זכינו. אז בתפילת מנחה אמרנו את התפילה של נחם, השם אלוקינו את אבלי ציון ואת אבני ירושלים. אני אומר בתפילת מנחה, למרות שיש הרבה ממקהלות הספרדים, שאומרים את זה גם בערבית וגם במנחה וגם בשחרית, אומרים את זה בשלושת התפילות, כל אחד ואחד מהמנהגים שלו. הבלדים אומרים את זה בשלוש תפילות אני חושב, השמים אומרים את זה רק פעם אחת, בתפילת מנחה, כמו אותה מחלוקות שיש כאלה שמניחים תפילין בבוקר בצינה ואחרי צהריים בבית הכנסת, כל אחד במנהגו נערה נערה פשטי. אני אומר קטע מתוך התפילה. נחם השם אלוקינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים ואת העיר האבלה והחרבה. נחם השם אלוקינו, זה ההפטרה של פרשת השבוע. נחמו נחמו עמי. נחם השם אלוקינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים, ואת העיר האבלה והחרבה, והבזויה והשוממה, האבלה מבלי בניה, והחרבה ממעונותיה, והבזויה מכבודה, והשוממה מעין יושב, והיא יושבת וראשה חפוי, כאישה הכרה שלא ילדה. נסתפק בזה, מסיים, ברוך אתה השם, מנחם ציון ובונה ירושלים. רבותיי, ישנו ספר שנקרא מאירת עיניים. הספר הזה הוא מתוך חלק מתוך ספר שנקרא רב פנינים. מחבר הספר קוראים לו רבי מאיר תאומים. רבי מאיר תאומים היה אבא של הפרי מגודים. בספר שלו הוא מביא מכתב שהגיע מארץ הקודש. המכתב נשלח לבעל שם טוב, רבי ישראל בעל שם טוב. מי כותב המכתב? כותב המכתב הוא גיסו, הגיס של הבעל שם טוב. איך קוראים לגיס שלו? רבי גרשון מקיטוב. הוא הגיס שלו, הוא בא לבקר בארץ ישראל לפני בערך 250 שנה, והגיע לבקר בארץ ישראל. וכך הוא כותב, לגיסי המפורסם בעל שם טוב מוהרר ישראל נרו יאיר. ואני בבואי לעיר הקודש ירושלים, וראיתי שמבונה מכל טוב. הוא הגיע לפני 250 שנה, ורואה שירושלים בנויה מכל טוב. ירושלים בנויה מכל טוב. אתם לא מדמיינים לכם שיש שם מגדלי הולילנד, אולמרט עוד לא היה. הוא מתכוון, בנויה מכל טוב, הוא ראה ברוך השם בתים, יש שם וילות ברוך השם, הערבים גרים שם, מוסטפה ופרוק ומוחמד, יש להם וילות, ובחצר יש להם תמרים ורימונים ולימונים, ויש להם בחצר, יש להם גם מרצדס חדשה עם שמונה ספרות, חמור לבן חדש, הכל עומד בחצר, והוא רואה ברוך השם, הכל זורם, ברוך השם. ואני בבואי לעיר הקודש ירושלים, וראיתי שמבונה מכל טוב, נפלתי על הפי, ובכיתי. אמרתי, את ירושלים נמשלת לאלמנה? זה ירושלים? הייתי בטוח שאני בא, מה אני מוצא? חורבה! הייתי בטוח, ברוך וברוכים הבאים לירושלים, חול, אבנים, חצץ, זבל, שריפות, הכל חרב, אני נכנס, כל רחוב ברוך השם, וילה,
עם גינה ברוך השם, עצים פורחים, הכל מלבלב ברוך השם, חמורים, ערבים, תנועה, מהשערים בפנים, אנשים יהודים גרים שם, שכונת בית ישראל, ברוך השם, הכל פורח. אמרתי, מה? זאת ירושלים שנמשלה לאלמנה? איך אלמנה לבש בגדי אלמנותך בגדים נעים? אלמנה מה לובשת? בגדים שחורים. התלבשת יפה. הלוואי וראיתי בחורבנך. משפט של רבי גרשון מקיטו. ואז יש לו עוד שאלה. האשכנזים אומרים פעמיים, פעם אחת בעשרת ימי תשובה ופעם אחת בתפילת נעילה. אזכרה אלוקים ואמיה, בירותי כל עיר, אל תילה בנויה, ועיר האלוקים מושפלת, עד שאול תחתיה. שואל רבי ישראל מקיטוב, מה? בירותי כל עיר, אל תילה בנויה, ועיר האלוקים מושפלת? איזה מושפלת? ברוך השם, אומר, תראה, בתים, אנשים מסתובבים, הכל בסדר. כמובן שכל הציבור יגיד פה אחד, הכוונה למה? הכוונה לביסמי קדוש. בירותי עיר על עיר כל עיר הבנויה, אבל לך לעיר העתיקה, תראה, בית המקדש חרב. נו, רבותיי, כנראה שאז גם לא ראו את מקום המקדש. למה לא ראו? חיסו את הכל בהררים של זבל. נו, אז גם לא ראו את זה בכלל. נו, על מה הוא התלונן? הוא מביא שם הגמרא, יש גמרא במסכת מגילה, אומרת הגמרא, בית הכנסת שחרב, אם עלו בו עשבים לא יתלוש מפני עוגמת נפש. בית הכנסת שחרב וצמחו עליו עשבים, אל תוריד אותם. אומר רשי, למה? מניחים בו את העשבים כדי שתהיה עוגמת נפש לרועם. מי שרואה את העשבים יהיה לו עוגמת נפש. שיזכרו את ימי בניינו ושהיו רגילים להתאסף שם, ויבקשו רחמים שיחזרו לקדמותו. אומר הספר, אומר רבי גרשון מקיטו, לא הבנתי, איזה מושפלת, אני רואה באור, הכל פורח פה. איפה עיר האלוקים מושפלת עד שעול תחתיה? איפה ירושלים הייתה לאלמנה? איפה עיר השוממה והבזויה? איזה בזויה ואיזה שוממה? אבלה מבלי בניה, כי אישה אלמנה, כמו זה, הייתה כאלמנה, אומר הנביא. שוב, הכל פורח, הכל מלבלב, לא יודע על מה אתה מדבר איתי. כך שואל רבי גרשון מקיטו. טוב, אותו דבר תמצאו גם בספר אשל אברהם, תו קוף סמך א' עוד א', מביא הפרימגודים באשל אברהם, הוא מביא את אותה שאלה, מה פירוש הדבר? שעיר האלוקים מושפלת עד שאול תחתיה, מה פירוש הדבר? עד כאן הדברים, אנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותם בסייעת הדשמיה, על פי רעיון שמביא האשל אברהם בשם אביו, בשם רבי גרשון מקיטוב, אבל כדי להסביר את זה עוד הקדמה קצרה. מה שנאמר עכשיו מופיע בספר שנקרא בניין שלמה. הספר בניין שלמה זה ספר שחיבר אותו רב שלוימה הכהן מווילנה. בספר שלו חלק ב' אור החיים סימן ממ"ה. מובא גם בספר דיברות צבי על המוידים. ויהי אומר הנביא יחזקאל בפרק ל"ג פסוק כ"א. ויהי בשתי עשרה שנה, בעשירי בחמישה לחודש גלותינו, בא אליי הפליט מירושלים למור וקטה העיר. אומר הנביא יחזקאל, בחמישי לחודש העשירי, מה התאריך? היי בטבת, לא? מגילת אסתר, לא? למה שבט? שבט זה ה-11. טבת, יופי. מגיע אליו הפליט מירושלים למור וקטה העיר. מה זה ב-12 שנה? אומר שם הרד"ק, ב-12 שנה, הכוונה לגלות יהויכין, שאז גלה יחזקאל עמהם. מגיע אליו הפליט ואומר לו, תשמע, וקטה העיר. שואל הספר בניין שלמה שאלה כל כך יפה. תגיד, מה המרחק מארץ ישראל לבבל? אני רואה שאף פעם לא הלכתם לשם. מה המרחק? כמה זמן הלכה, כמה זמן הולכים? אז כמה זמן לפי כבודו? 14 יום. הנה, כבודו יודע. מתחילים לומר, ותן טל ומטר לברכה, בזין מר חשבה, למה? עד שהאחרון עולה הרגלים, יגיע למקומו. אז מה המרחק? גם 14 יום זה אחד שהוא צולע על רגל אחת. הלאה, הגיע עד הבית 14 יום, אז עד לא מבקשים גשם. מתי מגיע הפליט? חמישה בחודש טבת. רבותיי, כמה חודשים חלפו מהחורבן? חמישה חודשים. אב אלול תשרי חשבן כסלו טבת. כמה חמישה חודשים חלפו במלואם? במלואם.
אז מגיע השליח, אומר אוקטאיר, שואל הספר, בעניין שלמה, מה זה נראה לך נורמלי? 5 חודשים עד שהגיע השליח? מה את אומרת? 14 יום מגיעים שליחים. מה, לא הבנתי, מה קרה? זה קרה משהו חריג? אז הלכו יותר לאט, כי היה כמות ענקית של אנשים, הלכו לאט לאט. אז כמה במקום 14 יום? חודש. במקום חודש, חודש וחצי. 45 יום, בסדר גמור. רבותיי, זה הלך הרבה יותר מהר מ-14 יום. כי 14 יום זה שאתה הולך הביתה, אתה הולך לאט לאט. כאן יש לך נבוזרדן מאחורה. אתם יודעים מה עשה להם נבוזרדן? תפתחו מדרש ילקוט שימוני, גם אותו דבר בשוחר טוב בתהילים. על הפרק על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו. שואל המדרש, מה זה על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו? מספר המדרש שנבוזרדן קיבל הוראה מנבוכדנצר לא לתת לעם ישראל לבכות בדרך. אמר להם, אם הם בוכים, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותם חזרה לירושלים. למה? אלוקיהם של אלו אינו עומד בדמעות. הקדוש ברוך הוא רואה דמעות, איך כתוב בחז"ל, ושערי דמעות כי לא נשלבות, אנחנו אומרים בתפילה, נכון? כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעות. הם יתחילו לבכות, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותם לירושלים, שלא תתן להם לבכות. אז מה עשו? כל הדרך הלכו החיילים של נבוזרדן, היכו אותם מכות נמרצות, הגיעו לנערות בבל, אומר, בבקשה, עכשיו אפשר להתחיל לבכות. על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו. שואל המדרש, למה כתוב על נערות בבל שם ישבנו גם בכינו? היה צריך לומר על נערות בבל שם ישבנו ובכינו. מה זה גם בכינו? אומר המדרש, אחרי שבכו, כמה זמן אתה יכול לבכות? יום, יומיים, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כמה אתה יכול לבכות? די, נגמר, מתייבש, נגמר. אז מה פתאום התעורר עוד פעם? אחרי שעם ישראל נרגע בנערות בבל, אמר להם ירמיהו הנביא, אחי, אני חוזר לירושלים. אמרו לה, אתה חוזר לירושלים? על מי אתה מניחנו? על מי אתה משאיר אותנו? חוזר לירושלים. ומה יהיה איתנו? מה אתה משאיר אותנו? אמר להם, רבותיי, יש אחים שלכם ניצרו בירושלים, הזקנים שמה, אי אפשר להשאיר אותם. אמרו לה, אדוננו ירמיהו, על מי אתה מניחנו? פרצו בבכי, כולם התחילו לבכות. אמר להם ירמיהו, מעיד אני עלי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון, לא הייתם גולים. אם את הדמעות האלה שאתם בוכים עכשיו הייתם מורידים בירושלים, לא הייתם גולים. כיוון ששמעו שהוא עוזב, פרצו עוד פעם בבכי, שנאמר על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו פעם נוספת הם בכו. רבותיי, הם כבר בוכים פעמיים. בכו פעמיים, בסייעתא דשמיא, עכשיו אם כולם נמצאים בבבל. נו רבותיי, כמה לקח להם? חודש? חודש וחצי? מה לוקח 5 חודשים? 5 חודשים עד שהוא מקבל את המידע. שאלה נוספת, הוא שואל, כתוב בפסוק ויבוא הפליט, ומה הוא אומר לו? למור הוקטה העיר. שואל הספר בניה שלוימה, הוקטה העיר, זה הנושא? אתה בא להגיד לי שנחרב בית המקדש, הוקטה העיר, משמע שנפל התקע. זה אתה מודיע לי, הוקטה העיר, נפלה החומה? יבוא אליו הפליט ויאמר לו, נחרב בית מקדשנו, עלה באש מקום מקדשנו, זה תאמר. מה אתה אומר? נחבלה, נלכדה העיר, זה מה שאתה אומר, נחרבה העיר, זה הביטוי העיר? נחרב בית המקדש, שריד, המקום שבו עם ישראל התפלל לקדוש ברוך הוא, עמד על תילו 410 שנים, נחרב המקום, זה מה צריך להגיד. שאלתו של הספר בעניין שלמה, ולולי דמסתפינה, הוא אומר, אלמלא שהייתי פוחד, אני רוצה להגיד לך את התירוץ הבא. אין ספק, הוא אומר, שהנביא יחזקאל ידע כעבור ימים ספורים משרפת בית מקדש. הוא ידע ברור שבית המקדש נשרף ובית המקדש נחרב, הוא ידע ברור כמה זמן לוקח שליחים להגיע 14 יום, אז זה לקח 10 ימים, 14 יום, שבועיים, הגיע אליו המידע. אבל היה יחזקאל סבור שמה שנחרב זה בית מקדש של מטה, אבל בית מקדש של מעלה נשאר עומד על תילו, כי כידוע לכולם, כשם שיש בית מקדש של מטה, יש כנגדו בית מקדש של מעלה. היה בטוח יחזקאל שלמטה נשרף בית המקדש. אם רק נשרף בית מקדש של מטה ולמעלה לא קרה כלום, נשאר על תילו, אם ככה יש תקווה שתוך תקופה קצרה הקדוש ברוך הוא יגיד, תתחילו לבנות מחדש. מאיפה אנחנו יודעים שזה טוב שזה נשרף? כי הרי אתה יודע שאסף אמר מזמור, עומד על זה הגמרא בקידושין למד בית, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים. שואלים חז"ל, מזמור לאסף? קינה לאסף, על מה אתה אומר מזמור? אומרים חז"ל, אתה יודע על מה אומרים מזמור? מזמור שקילה הקדוש ברוך הוא זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה זעמו על עם ישראל. אז זהו, אמר מזמור. אומר הספר בניין שלוימה,
היה בטוח יחזקאל שבית המקדש שנשרף ונחרב, נחרב על בית מקדש של מטה. נו, נחרב בית מקדש של מטה עם כל היגון והצער, אבל עם ישראל יעשה תשובה מיד, יראה שבית מקדש נחרב, יצאו לגלות, יצעקו לקדוש ברוך הוא, ותוך כמה שבועות, חודשים, הקדוש ברוך הוא יגיד, עולים לירושלים, ירמיה, תתחיל לבנות מחדש, יבטיחו לי ששוב פעם לא יעשו אבונות, ואני אתקן את הכל מחדש. מה קרה? ויבוא הפליט, מגיע הפליט מירושלים, ואומר לו, נחרבה העיר, רבותיי, הוקטה העיר. מי זה הפליט? מי? אור מלך הבשן, זה אצל אברהם אבינו. ליחזקאל היה פליט מסוג אחר. מי זה הפליט? מי הפליט? פליט. עיראקי אחד. לא. בקיצור, מי הפליט? אתם רוצים לראות מי הפליט? תסתכלו בדעת זקנים בעלי התוספות, גם יהיה לך חיבור לאור מלך הבשן. אבל אני רוצה להגיד לכם מה כתוב בפרקי דרב אליעזר פרק כ"ז. אתם יודעים מי זה הפליט? הפליט הוא מיכאל המלאך. הגיע אל יחזקאל הנביא, מיכאל המלאך הוא הפליט. שואלים חז"ל, ולמה נקרא שמו פליט? מיכאל המלאך, מיכאל שר ישראל, או? למה נקרא שמו פליט? אומר המדרש פרקי דרב אליעזר. בפרקי דרב אליעזר פרק י"ג כתוב שהמלאך ששמו סמך מם א' למד הלך להחטיא את אדם הראשון. אמר, אם האדם הראשון זה המדרגה שלו, אם אנחנו לא נבוא כנגדו, אנחנו לא נאכל עליו. אז מה הוא הלך? הלך וניסה להחטיא את אדם הראשון. אומר הפרקי דרבי אליעזר הסמחמם היה השר הכי בכיר בשמיים. היה הכי בשמיים מכל החיות, מכל השרפים, מכל המלאכים. מאיפה אנחנו יודעים שהיה הכי בכיר? מאיפה יודעים? היו לו 12 כנפיים. כמה כנפיים יש לכל מלאך? שש. בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו, בשתיים יופה. כתוב בגויין מווילנה שאחרי חורבן בית המקדש, כמה מלאכים, כמה כנפיים יש להם? ארבע. חסר להם שני כנפיים המרכזיות, כי היו עושים בכנפיים שלהם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אחרי שנחרב בית המקדש, הכנפיים האמצעיות הורידו להם. אז אומרים רק ברוך שם לעולם ועד. מה חסר להם? כבוד מלכותו. לכן מבקשים הקדוש ברוך הוא גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה, תחזיר להם את הכנפיים, אז יהיה ביחד, יעשו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. המלאך הזה שנקרא סמחמם, היו לו 12 כנפיים, והקדוש ברוך הוא הוריד לו 6 כנפיים. כשהקדוש ברוך הוא הוריד לו 6 כנפיים, ניסה הסמחמם להוריד את מיכאל איתו ביחד בדרגה. מיכאל הוא השר של ישראל, הוא ניסה גם להפיל אותו. בא הקדוש ברוך הוא פרקי דרב אליעזר, פרק כ"ז. תפס את מיכאל המלאך ומשך אותו מהידיים של הסמחמם. מאז הוא נקרא בשם הפליט שנפלט מידיו של הסמחמם. אלה הדברים שכתוב בפרקי דרב אליעזר. ויבוא הפליט, מי זה הפליט? מיכאל המלאך. ובא הוא בא להגיד לו, הוקטה העיר. שואל הספר, בניין שלוימי אומר, לא מבין, מגיע מיכאל המלאך, מה צריך מיכאל המלאך? יבוא העיראקי שאמרת, יגיד לו את זה, מה צריך לבוא מיכאל המלאך? יבוא עיראקי, יגיד לו, נשרף בית המקדש. אומר הספר בניין שלוימי, פשוט מאוד, יחזקאל ידע שכבר נחרב בית המקדש ונשרף, אבל הוא היה בטוח שלמעלה לא נשרף, הוא היה בטוח שלמעלה בית מקדש עומד על תילו. אחרי 5 חודשים מחורבן בית המקדש, ואינני יודע למה זה לקח 5 חודשים, אבל אחרי 5 חודשים מגיע המלאך מיכאל ואומר ליחזקאל הנביא, יחזקאל, לא רק למטה נשרף, הוקטה העיר למעלה. עיר זה בית מקדש של מעלה נקרא בשם עיר. למה בית מקדש של מעלה נקרא עיר? כי יש סופר, יש פסוק בנביא הושע בפרק י"א, בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר. מה זה בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר? אומרת הגמרא במסכת תענית דף ה', אומרים חז"ל, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא יבוא לירושלים של מטה, של מעלה, עד שלא יבוא לירושלים של מטה. שנאמר בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר, אז איך קוראים לבית מקדש של מעלה? קוראים לו בשם עיר. אומר, בא מלאך מיכאל הוא הפליט, ומה אומר לו? הוקטה העיר. הוא לא אומר לו הוקטה בית המקדש. מה זה העיר? בית מקדש של מעלה. ששמע עכשיו יחזקאל שחורבן בית המקדש לא רק היה למטה, אלא חורבן בית המקדש היה גם למעלה, וזה דבר שנודע לו 5 חודשים אחרי שנחרב בית המקדש. אם ככה רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא.
אומר הספר בניין שלוימה, עכשיו תבין טוב מאוד מה אנחנו מתפללים שלוש פעמים ביום, ולירושלים עירך ברחם ימטושו. ירושלים עירך, למה אתה קוראים העיר? למה קוראים עיר? בית מקדש של מעלה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא לירושלים עירך, תחזור בחזרה לבית מקדש של מעלה. אם תחזור לבית מקדש של מעלה, באופן אוטומטי ייבנה למטה. ולכן המעש שלב שזה הוא בני אויסו בקורא ביומנו בניין אוילום. אבל התחלה מאיפה צריכה להתחיל? מלמעלה. ולירושלים עירכו ברחם ימטושו. אותו דבר כותב העץ יוסף. מה הוא כותב? שלכן הברכה הזאת מתחילה בוו החיבור. אתה לא אומר ואשיבנו אבינו לתורתך, ואתה חונן לאדם דעת. מה אתה אומר? ובנה ולירושלים עירכו ברחם ימטושו. מה זה בלירושלים עירכו? מה זה בלירושלים עירכו? וו החיבור. אומר הספר עץ יוסף, כעיר שחוברה לה יחדיו, כמו שיש למטה, יש גם למעלה. ולירושלים עירכו, לבית מקדש של מעלה, ברחם ימטושו. ותשכון בסויכו כאשר דיברתו. אם הקדוש ברוך הוא יבנה את הבית למעלה, באופן אוטומטי יבנה גם למטה. רבותיי, בא רבנו בכי בפרשת סחוקס, בפרק י' פסוק י' ג', אותו דבר תמצאו גם בקד הקמח בערך ראש השנה. כותב שם הרבנו בכי, איפה שכתוב נעים, הכוונה לשניים. איפה שכתוב נעים זה שניים. למשל מוזניים. מה זה מוזניים? למה קוראים לזה מוזניים? שניים. קו חובה וקו זכות, מוזניים. אז לא קוראים לזה מוזן, קוראים לזה מה? מוזניים. איפה שכתוב נעים זה שניים. אומר רבנו בכי, לכן אומרים עיניים, למה? כי יש לנו שניים, ולכן אומרים ידיים, כי יש לנו שניים, ויש רגליים שניים, ועיניים שניים, וראש אתה לא אומר השעיים, אתה אומר ראש, יש אחד, הלוואי אחד. בקיצור, אז יש לנו אחד, איפה שכתוב ניים זה שניים. אומר הספר רבנו בכי, ברגע שיש בית מקדש של מעלה ויש מקדש של מטה, איך קוראים לזה? ירושלים. ולירושלים מרחב ברחם תשוב. תחזור לשני ירושלים, אחד של מעלה ואחד של מטה. זאת הבקשה שמבקשים. וזה מה שכתוב כעיר שחוברה לה יחדיו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר. אמרנו עם ישראל חטא בכפליים. מה זה חטא בכפליים? אמרנו חטא חטאה ירושלים. אמרנו מה זה חטא חטא? אומר לנו הנפש החיים, שאתה חוטא למטה, מה אתה עושה? אתה משפיע למעלה. אומר הנביא, בחות תבכה בלילה. אומר רשי, מה זה בחות תבכה בלילה? שתי בחיות על מה? על שתי חורבנות, אומר רשי. שואל הספר נתיבוס יוישר, על שתי חורבנות. ירמיה הנביא כתב את מגילת איכה עוד לפני חורבן בית המקדש. הוא כבר כותב בחות תבכה בלילה שתי חורבנות. עוד לא היה אחד, הוא כבר מדבר על השני. איך יכול להיות? כמו שכתוב, דיה לצרה בשעתה. על מה אתה מדבר איתי על חורבן בית שני? מה הוא תירץ? בחות תבכה בלילה על שתי חורבנות. לשתי חורבנות, חורבן ראשון וחורבן שני. שתי חורבנות, בית מקדש של מטה ובית מקדש של מעלה. בחות תבכה בלילה, על מה תבכה בלילה? שתי חורבנות, איזה חורבנות? מקדש של מטה ומקדש של מעלה. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא ביותר. למרות שאנחנו כבר נמצאים ערב הנחמו נחמו עמי, אני רוצה ללכת לחזור לדבר שקשור לחורבן עצמו, מזה נגיע גם לנחמו נחמו עמי. והגמרא במסכת סנהדרין, מה לשתות? מצווה לשמוע בקול חכמים. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, הגמרא במסכת סנהדרין מספרת, בשעה שנבוכדנצר הגיע לירושלים, הגיע עם 300 פרידות מלאות בגרזנים מחודדים. 300 פרידות, פרידות זה מה שנקרא הסמי טריילרים של פעם, מה שסוחף טוב, ועליהם היה גרזנים מחודדים. מה הוא רצה לעשות עם הגרזנים המחודדים? לשבור את החומה, הגרזן. נו, הוא הגיע לשבור את החומה עם הגרזנים, על מקום אחד, על שער אחד משערי ירושלים, הכל נכנס. כל הגרזנים הלכו שם ולא קרה שום דבר לבית המקדש. יופי. אחרי שהוא ראה שזה לא הצליח, מביא המדרש פסוק, פיתוחי היחד, בקשיל וחליפות יהלומון, כפי שמופיע בתהילים. אמר נבוכדנצר, אני חוזר לבבל, עזוב, לא הולך, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחריב את בית המקדש. למה? מה הוא פוחד? אמר בליבו, שמה יעשה לי כמו שעשה לסנחריב. מה היה סנחריב? סנחריב עלה לירושלים, הגיע ערב פסח, הסתכל על כל ירושלים, אמר,
185 אלף ראשי גייסות, מיליוני חיילים הבאתי, מה פה? אתם יודעים, ממחר אני אומר לכל החיילים מה לעשות? יריקה בפנים, יש הצפה. כולם, אני פותר להם את פתרון המים לכמה שנים, כולם מוצפים במים. החבר'ה אומר, לכו לישון, הכל בסדר. בלילה קמים, כולם מתים. כולם מתים. כמה נשארו חיים? חמישה. מה עוד אופציות? עשרה. מה עוד אופציות? ארבע. טוב, עשרה, תשע, 14, 5, הכל נכון, כל הדעות בגמרא. אנחנו ניקח הדעה 5. מי זה ה5? סנחרי ושתי בניו, נבוכדנצר ונבוזרדן. דברי רבי יוחנן, יופי. אז מי נשאר? נבוזרדן. נבוזרדן הרי חוזר, אומר, ניסיתי לשבור, הבאתי 300 פרידות עם גרזנים, חשבתי לשבור, הכל נכנס בתור שער אחד, נשאר עם גרזן אחד, אומר, עזוב, אם אני נשאר פה עוד לילה, אני בר מינן, אני כבר הייתי בלילה אחד כזה. הלכנו לישון, אף אחד לא נשאר, אומר, עזוב, עזוב, בוא, בוא, הביתה, בוא. יצא בת קול ואמרה לו, מה אמרה לו? אמרו לו, שבר בן שבר, אמרו לה, אדוני, דולג בן דולד, הגיע הזמן שתעלה לירושלים ותכבוש אותה. אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אכבוש אותה, לא צריך הרבה גרזנים, גם לא גרזן עם חוד. עם מה הוא ישבור את ירושלים? לקח את הצד הכהה של הגרזן, לגרזן יש את העץ, נתן מכה עם העץ, אומרים חזר, ונפלה החומה. גרזן אחד, לא עם הצד הכהה, עם הצד הכהה, לא עם הצד החלש, נתן מכה ונשבר החומה. נו בסדר גמור, יופי. נכנס נבוזרדן, דרך אגב, הבן יוידע כותב שם בגמורה בסנדרין, הוא אומר, למה הוא שבר את זה בסוף עם גרזן אחד? כיוון שהבית הזה נחרב על עבודה זרה, וכפרו בהשם אלוקינו, השם אחד, אומר, הראה להם שבגרזן אחד, מי שמאמין, איך כתוב בסטיקר, בטח באחד, ולא תפחד, אתה לא בוטח באחד, גרזן אחד גומר אותך. ללמד אותך הכלל הזה שתלמד, שהשם אלוקינו השם אחד. נכנס נבוזרדן לתוך ירושלים, הוא נכנס פנימה, והרג את כל מי שהגיע בדרך, מגיע לבית המקדש, מה הוא עושה? כתוב בחז"ל, הדליק אש בבית המקדש, שנאמר שילחו באש מקדשך, פסוק בתהילים. מה קרה כתוצאה מזה? איך שהדליקה אחד אש, הלכה ופשטה, אומר המדרש, גבה היכלי. ההיכל גבה, ההיכל התרומם לשמיים. ביקש תעלו בשמיים, אומרים חז"ל, דרכו במין שמיה, דרכו על ההיכל מהשמיים, ורדו לארץ, שנאמר באיכה, גד דרך השם לבתולת בת ציון. הקדוש ברוך הוא כביכול משמיים, דרכו על בית המקדש והוריד אותו לארץ. זכה דעתו של נבוכדנצר. כשנבוכדנצר היה מבסוט, נבוזרדן. מה היה מבסוט? הוא ראה, החריב את בית המקדש, נכנס עם מקל אחד, גרזן אחד, הצית אש, הדליקו, השמיים התרוממו, הורידו לארץ. ברוך השם, זכה עליו דעתו. יצא בת קול ואמרה לו, אמא כטילת קטלת, הרקת עם הרוג, איכל הקליה קלית, שרפת בניין שרוף, קמחה תכינה תחנת, קמח תחון תחנת. ככה יצא בת קול ואומרת. טוב, רבותיי, מה מונח כאן? אמרו לו לנבוזרדן, תלך תעלה על ירושלים, דמקדש החריב והיכל המקלי. שואל הספר תוירס חיים, למה כתוב דמקדש החריב והיכל המקלי? מקדש והיכל הזה אותו דבר. אומר הספר תוירס חיים, באו להגיד לו, אדוני, כשאתה שרפת בית מקדש של מטה, תדע לך שלמעלה כבר בית המקדש היה שרוף. דמקדש החריב והיכל המקלי, פירוש הדבר, אתה לא עשית שום דבר למעלה, אתה רק שרפת למטה, אבל איך שרפת למטה? בגלל שלמעלה כבר בית מקדש היה חרוב. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא. הקיר של הגג של בית המקדש רצה להתרומם למעלה. שואל המהרש"ל, למה זה רצה להתרומם למעלה? הוא רצה שמה? כביכול רצה נבוזרדן לפגוע גם למעלה. הורידו לו את זה למטה, אומר, אין לך מה לפגוע למעלה. לא היית מצליח לפגוע למטה, אלמלא בית מקדש של מעלה חרוב. אם אלה הדברים רבותיי בסייעתא דשמיא, נחזור לדברי הנפש החיים. אומר לנו נפש החיים, יהודי שחוטא, יהודי שחוטא הוא לא רק פוגם בעבירה שלו, כל עבירה מה היא עושה פוגמת בעולמות העליונים.
אומר לנו נפש החיים, תדע לך שבן אדם חוטא כאן, אתה עושה יותר גרוע מטיטוס ונבוכדנצר, כי טיטוס ונבוכדנצר החריבו רק בית מקדש של מטה, ואתה פוגד בבית מקדש של מעלה. בית מקדש של מטה לא היה חרב, אלמלא היית שורף את מה? את בית מקדש של מעלה. יוצא, אומרים חז"ל, חטא חטא ירושלים, אומר לנו החידה, חטא חטא, חטאת כאן ופגמת למטה. חטאו בכפליים, בכו תבכה בלילה. מה זה בכו תבכה? על מה בכו תבכה? על שני חורבנות. מה זה שתי חורבנות? אומר הנתיבות יושר, שתי חורבנות, חורבן עליון וחורבן תחתון, בית מקדש של מטה, בית מקדש של מעלה. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו שברגע שאנחנו חטאנו, פגמנו בחטא חטא ירושלים, בגלל זה נחרב בית מקדש של מעלה ובית מקדש של מטה. בא הנביא ואומר לך, אדוני, דע לך, חטאו בכפליים, לקו בכפליים ומתנחמים בכפליים. פירוש הדבר, כשיבנה בית המקדש, הבית המקדש הזה ייבנה בכפליים. איפה ייבנה בכפליים? ייבנה כאן למטה, אחרי שלמעלה ייבנה. איך ייבנה למעלה? עם כל עבירה מחלישה פמליה של מעלה, כל מצווה מה עושה? נותנת כוח לפמליה של מעלה, תנועות לאלוקים. אז כל מעשה טוב שאנחנו עושים, כל מצווה שאנחנו עושים, כל תפילה שאנחנו מתפללים, כל בקשה שאנחנו מבקשים, כל זה מביא אותנו למה? לתת כוח לפמליה של מעלה, תנו עוז לאלוקים. נותנים כוח לאלוקים, נבנה לאט לאט בית מקדש של מעלה. אם נבנה בית מקדש של מעלה, באופן אוטומטי גם ייבנה בית מקדש של מטה. וזה נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אני רוצה בעזרת השם לסיים בדובר נפלו, שיהיה תשובה לרבי גרשון מקיטוב. גרשון מקיטוב עצמו, אחרי שהוא כותב את המכתב, הוא מסביר לבעל שם טוב מה שאומרים האשכנזים בתפילת נעילה. תדע לך שמה שנאמר שם בפסוק, בירותי כל עיר על תהילה בנויה ועיר האלוקים מושפלת על שאול תחתיה, אומר רבי גרשון מקיטוב, בירותי כל עיר על תהילה בנויה זה ירושלים של מטה, ועיר האלוקים מושפלת על שאול תחתיה זה בית מקדש של מעלה. אתה מסתכל למטה, ירושלים פורחת ברוך השם, הולילן, ברוך השם, זה, ופה, ושם, ורמת שלמה, ובית וגן, והרנו, ברוך השם, איזה יופי של שכונות, רחביה, איפה זה העיר הבזויה והחרבה, האבלה מבלי בניה, איפה זה? שאל רבי גרשון מקיטוב, איפה זה נמצא? אתה יודע איפה זה נמצא? איפה זה הבזויה והחרבה? בית מקדש של מעלה. כאן למטה, ברוך השם, עוד נבנך ונבנית, הכל נבנה, ירושלים נבנה. מה שראית, ועיר האלוקים מושפלת עד שאול תחתיה, איזה מושפלת? בית מקדש של מעלה, כותב רבי גרשון מקיטוב לבעל שם טוב. אני רוצה ברשותכם לסיים ברעיון נפלא ביותר. אמנם קשור להפטרה של שבוע הבא, אבל עם כל זה, היות ואנחנו כבר התחלנו שיבה דנחמתה, נאמר את זה השבוע, ויש לנו כאן תשובה לרבי גרשון מקיטוב. בפרשת השבוע, בהפטרת השבוע הבא, מסתיימת ההפטרה. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן וארבתה, כגן השם, ססון ושמחה יימצא בה, תודה וכל זמרה, כך מסתיימת ההפטרה, נכון? רבותיי, בא ספר הפריון לרב גנצפריד ושואל שאלה מאוד יפה. הפסוק הזה מדבר עבר ועתיד באותו פסוק. בואו נקרא. כי ניחם השם ציון. מה זה? עבר. ניחם כל חורבותיה. מה זה? עבר. ויעשה מדברה כעדן. ויעשה מדברה כעגן. עבר. הלאה. ששון ושמחה יימצא בה. הכל עבר, אחד בסוף עתיד, תחליט, או שאתה מדבר הכל עבר, או שאתה מדבר הכל עתיד. חלק מהפסוק עבר, חלק הפסוק עתיד, ניחמת אותו בעבר, ויעשה מדברה, ששון ושמחה יימצא בה. מה הולך כאן? טוב. מביא הספר הפריון דבר נפלא מספר שנקרא סידורו של שבת. שמעתם פעם על הספר סידורו של שבת? סידורו של שבת זה ספר שחיבר אותו הרב מצ'רנוביץ. הוא חיבר את הספר הזה, והוא מביא דבר נפלא על הפסוק שמופיע בתהילים מזמור ד', נתת שמחה בליבי מעת הגנם ותירושם רבו. טוב, מה הפירוש? כותב הספר סידורו של שבת ומעתיק אותו הספר הפריון. הרמב"ן הגיע לארץ ישראל לפני כמה זמן?
כמה? 500. יש עוד? 450. הרמב"ן היה בערך לפני 800 שנה. לפני 750 שנה, בערך, אני לא יכול להגיד לכם את זה על היום, הוא הגיע לארץ ישראל. הוא הגיע לארץ ישראל והגיע לעכו. הגיע לעכו. איפה הוא קבור? אני לא יודע. חלק אומרים שהוא קבור בחיפה. חלק אומרים שהוא קבור בחברון. טוב. מה? מי? לא מכיר. בכל אופן, אלה המקומות. הוא בא לארץ ישראל והוא סיפר על עצמו שהוא הגיע לשערי ארץ ישראל וראה את השפע שיש בה. מה הוא עשה? התעלף מרוב צער. אמר, מה? ארץ ישראל? ארץ שהייתה של עם ישראל, בית מקדש נחרב והכל זורם פה? בתים, סוסים, עגלות, חמורים, ערבים, תמרים, תאנים, רימונים, מג'הול, הכל זורם פה. לא הבנתי, חשבתי, יהיה מה שכתוב בפסוק. כסדום ועמורה, אדמה וצבועים, עפר אשר אשר הפך השם, ואפו ומחמתו, חשבתי, הכל פה חרב ומוזנח. בקיצור, אחרי ששב ארוחו אליו, אמר הרמב"ן, אחרי שהוא ראה מה שקרה, ברוך השם, שהוא רואה שהארץ הזאת פורחת ושופחת שפע של זבת חלב ודבש, אז הוא תירץ לעצמו תירוץ. תשמעו את התירוץ שלו, רבותיי, ואנחנו יכולים לשבת ולרקוד, צריך לדעת שכתוב במפרשים, כותב הריטבו שהשבת הקרובה צריכים להכין תבשין מיוחד, כך כתוב. למה? שבת נחמו. איך אתה מתנחם? איך תנחם? נחמו, נחמו עמי. מה זה נחמו, נחמו עמי? תעשה עוד משהו בן פורת יוסף. תביא בעזרת השם לשון בחרדל. נו, נחמו, נחמו עמי. שיהיה לך משהו תוסף את השבת לאוכל בסייעת הדשמיים. טוב, רבותיי, אמר הרמב"ן משל, אני רק רוצה להוריד את המשל הזה בצבע שלנו. הייתה אישה אחת יהודייה, ברוך השם, בסייעת הדשמיים, נולד לה בן זכר, ברוך השם. גידלה אותו, הניקה אותו, נתנה לו ברוך השם את כל האוכל שהוא צריך, והילד גדל והתפתח בסייעתא דשמיא לאילנה רברבה, ברוך השם, עלה יפה במשקל, ברוך השם, עשו לו בדיקות בטיפת חלב, והכל לפי הספר, היקף הראש, ועושה את הפעולות, מתהפך לבד וכבר עומד ועושה גריר ואומר במבה ואבא, ויודע כבר לחבר משולשים, וברוך השם, הכל לפי הפרוטוקול. ברוך השם, סייעתא דשמיא. נו, יום אחד הילד כבר היה בן שנה פלוס, הילד מתחיל להקי, נו, הלכו אליו לרופא אחד, אמר שום דבר, ויראלי, ויראלי, ההיראין, ויראלי, אחרי יום, מקי, התבהר זה לא ויראלי בכלל, זה משהו נראה יותר, יותר בומבסטי. הלכו למומחה הכי גדול, בדק הילד, אומר לאמא, אמא, הילד יש לו חסימת מעיים. חסימת מעיים הזאת, אסור לך לתת לו עכשיו חלב, חודש שאתה נותנת לו חלב, חודש, אין חלב. רק מים בבקבוק, כל הזמן מים בבקבוק, הוא יצרח, הוא יהיה רעב, אין ברירה, אין ברירה, אחרת הוא בר מינן, אין ברירה. נו, הרופא אומר, גדול המומחים, מה עושים? זהו, גמרנו. אבל האמא צריכה להעניק, אם היא לא תעניק, מה יקרה המצב? אין חלב. החודש עכשיו היא צריכה לתת חלב, אבל אסור לתת חלב לילד שלה, מה עושה? אז לא היה מה שנקרא בנק חלב. אז מה עושים? הלכו וקראו למי? הלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, הולכים מביאים, נו, רבותיי, אני רוצה להציב דוגמה לא נעימה. בשכונה של הגברת הזאת, האמא היהודייה, שהיה לה בן שנורים לו סרוליק, וסרוליק הזה עכשיו נהיה חולה, היו רק ערבים, ערבים, רק ערבים. משפחת פואטמה, משפחת מוחמד, מוסחר, כל מה שאתה רוצה, כל הערבים בשכונה. נו, הייתה שם ערבייה אחת, ברוך השם, ילדה תאומים, מוחמד ופרוק, שני ערבים. נו, התחל להעניק תאומים, זה פרוצדורה להעניק תאומים. נו, אחרי שעכשיו חודש שלם אסור לה להעניק, היא לא רוצה שיתלבש החלב, מה היא עושה? דווקא אצל השכנה שלה, פואטמה, אומרים, פואטמה, יש לך תאומים, אני יש לי חלב, אולי את רוצה שאני אענית לך את הילד שלך? קחי, למה לא? קחי את מוחמד, את נותנת לו בחודש הקרוב. אישה יהודיה נותנת חלב למוחמד. נו, הבנת דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? יש בחז"ל על דבר כזה מעין זה שקרה עם רבי ואנטונינוס, לא ניכנס כרגע לזה. טוב, בקיצור, אז היא באה ואומרת, בוא, בבקשה, את תתני למוחמד לאכול. שואל הרמב"ן, תגיד, שהיא נותנת את האוכל למוחמד, היא מתכוונת שמוחמד יגדל לתוירו לחופה למעשים טובים?
מה היא מתכוונת? היא נותנת עכשיו חלב למוחמד, מה היא מתכוונת? היא רוצה שסרוליק, בעזרת השם עוד חודש, יחזור לאכול, יהיה לסרוליק חלב? היא מתכוונת למוחמד? מצידה שמוחמד ימות. אלא מה? היא צריכה את סרוליק. אבל בינתיים, עד שסרוליק צריכה לשתות חלב, ייתנו למוחמד. שואל הרמב"ן, מה קורה עכשיו? אם אחרי חודש וחצי הודיעו לה שסרוליק מת. מזיהום, מת רחמנא ליצלן. אז מה היא תעשה? היא תמשיך לתת חלב למוחמד? מה? מה היא תעשה? תיתן אותה לאמא, אומרת, תודה רבה, נגמר. למה? אבל יש לה חלב. הוא אומר, יש חלב, אבל לא בשביל מוחמד. אין יותר חלב. אין, סגר, אין חלב יותר. כל זמן שמה, שהיא חשבה שסרוליק חוזר הביתה, אז היא מניקה את מוחמד. אבל באותו רגע שסרוליק מת, אין יותר מוחמד. אין מוחמד, סוגרים. אומר הרמב"ן, רבותיי, שימו לב, אומר הרמב"ן, בשעה שהקדוש ברוך הוא הגלה את עם ישראל, מה הוא יכל לעשות? הוא יכל לעשות פה שהארץ הזאת תהיה חרבה, חרבה ולא יהיה פה כלום. אמר, אם לא יהיה פה כלום, בעזרת השם שיבוא משיח תתקנו, כולם יבואו מכל המקומות, מה יהיה בירושלים? חול, זיף זיף, יבוא לירושלים, כולם ילכו בחול, ילכו לאט לאט, אומר, הכל בסדר, בוא, עד שיבוא ירושלים, עד שעם ישראל יחזור, בוא ניתן למוחמד חלב, ניתן למוחמד חלב, יבנה לנו את ירושלים, יהיה בעזרת השם חלב, הוא נותן להם לבנות את ירושלים, והיא פורחת ברוך השם, ויש מגדלי הולילנד, ויש ברוך השם בנייני האומה, וברוך השם הכל הולך ונבנית בצפפה, בברזד ובזל ותלפיות מזרח ותלפיות מערב ומושבה גרמנית, ומושבה גרמנית והרומנית, והכל ברוך השם מתרחב בסייעתא דשמיא. הכל מתרחב, למה? אוטוטו סרוליק נהיה בריא, אוטוטו סרוליק חוזר הביתה, עם ישראל חוזר לירושלים עיר הקודש, ואז הכל כבר מוכן. תסתכלו ברוך השם, איך ירושלים פורחת, איך ירושלים גדלה. 4 חדרים בעיר הבזויה והחרבה הזאת עולה 2.5 מיליון שקל בבזויה והחרבה הזאת. ברוך השם, זה סימן שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם אוטוטו סרוליק הולך לחזור הביתה. עם ישראל הולך לחזור לירושלים, ושעם ישראל יחזור לירושלים מבית המקדש, ייבנה בית מקדש של מעלה, ואחרי זה בעזרת השם ייבנה בית מקדש של מטה. אם ככה נוכל להבין מה אומר לנו הנביא. אומר הנביא בסייעתא דשמיא, נקרא את הפסוק בשבוע הבא. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. איפה אתה רואה את הנחמה? וישם מדברה כעדן וערוותה כגן השם. אם אתה רואה שהכל פורח, אם אתה רואה שהכל עכשיו פורח, מה יש עכשיו שיפרח? אין בית המקדש. סימן שמה? ססון ושמחה יימצא בה, תודה וכל זמרה. אוטוטוט הולך להיות בירושלים ססון ושמחה, אוטוטוט הולך להיבנות בית המקדש. אנחנו נמצאים בשבת נחמו, כולנו צריכים לדעת, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. בקרוב ממש נזכה לשמוע קול שופרו של משיח תדכנו במהרה בימינו, אמן ואמן.